אני רואה שכבר יש את איתמר וגילי לבציון ודורית ושמואל ואביחי וסיוון ומיכל ולירן. שלום, שלום לכולם, איזה כיף שוב להיות איתכם כאן גם השבוע. מה אתם אומרים? אתם רוצים להתחיל? אז אני מזכיר לכם שבשביל הסדנה הזאת אנחנו צריכים דפים, אפונות, עט שחור, וגם מחק וצבעים, אם ממש בא לכם לקשט את הקומיקסים היפים שלכם. אז אוקיי, מי שלא היה איתנו בסדנאות הקודמות, אני מזכיר לכם שזה חלק מסדרת המפגשים שלנו עם בית אביחי. לי קוראים נדב נחמני ואני מאייר ויוצר קומיקס, והיום אנחנו נלמד ביחד איך יוצרים קומיקס. אז לפני שנתחיל, אני גם רוצה להראות לכם חלק מהדברים ששלחתם לנו בשבוע שעבר, ולאחר מכן אני קצת אספר לכם מה זה קומיקס לטובת מי שלא היה איתנו בפעמים הקודמות. אז בואו נתחיל. אוקיי, דבר ראשון, אני רוצה להראות לכם כמה דוגמאות מדהימות וחמודות של... זו דוגמה של מאיה, מאיה נוריאל ששלחה לנו. שנייה. ומה עוד יש לנו כאן? אוקיי, שנייה. אוקיי. אז זו דוגמה אחת של מאיה נוריאל. וסליחה, סליחה, סליחה, יש פה בלגן. קפצו לי כמה דברים, סליחה. אוקיי, וניצן ויפתח זמיר שלחו לנו את הקומיקס הזה. ועוד קומיקס של ניצן זמיר. זה מי שלא היה בשבוע שעבר, זה היה הקומיקס שעשינו על אהבת חינם. ואתם רואים שפה בעצם... עשינו סיפור על זה שכולנו שונים, אבל כולנו מיוחדים. ועוד דוגמה אחרונה ששלחו לנו. כן, זה ציור שלחו לנו. אמה אסאו. אוקיי, מדהים. אז בואו נתחיל בסדנה שלנו היום. אוקיי, אז כמו שאמרתי היום בסדנה, אנחנו נלמד עקרונות בסיסיים מעולם הקומיקס וכלים שבאמצעותם תוכלו ליצור קומיקס משל עצמכם. ולא רק שתוכלו לעשות את זה גם היום, אתם תוכלו להשתמש בכלים האלו ובידע הזה גם לעשות קומיקסים בזמן הפנוי שלכם, אחרי שהסדנה תסתיים. תמיד שיהיה לכם איזשהו רעיון מצחיק וכיפי שבא לכם לעשות אותו, אתם יכולים לזכור את השיטה שבה אנחנו עבדנו היום, וגם לעשות דברים משל עצמכם. ואני מזכיר שלמי שעדיין לא הצטייד, להביא דפים, אפרונות, מחק, עט שחור, ואפשר גם צבעים. אז מה זה בעצם קומיקס? פשוט מאוד. קומיקס זו אמנות בה דמויות מצוירות ברצף לכדי יצירת עלילה. זאת אומרת שאנחנו ממש כמו סרט מצויר, שאנחנו רואים את התמונות זזות נורא מהר, בעצם קומיקס מפרק את זה לריבועים. ובכל ריבוע אנחנו רואים משהו שונה שקורה. וכמו כל דבר טעים, כמו תבשיל או מרק, הוא גם בו יש מרכיבים. אז גם בקומיקס טעים צריכים מרכיבים, והמרכיב הראשון שאנחנו צריכים זו דמות, אחת לפחות. אנחנו צריכים סביבה ועולם כדי שהדמות הזאת תוכל לנוע בתוכה, ואנחנו צריכים איזשהו סיפור, איזושהי עלילה. ואנחנו נעשה קומיקס שמחולק לארבעה ריבועים, אבל אם אתם עושים קומיקסים בבית, אתם גם יכולים לעשות קומיקסים יותר קצרים או יותר ארוכים אם אתם מעדיפים. וכמובן, כדי לעזור לדמויות שלנו להישמע, אנחנו עוזרים להם על ידי כך שאנחנו נותנים להם בועות דיבור או בועות מחשבה. בועות דיבור נראות ככה, ובועות מחשבה נראות כמו ענן שיוצאות ממנו שלוש נקודות.
ואם אנחנו אפילו רוצים להוסיף סאונד, רוצים לשמוע כל מיני אפקטים, אנחנו אפילו יכולים לעשות את זה. למרות שאנחנו קוראים ולא ממש שומעים, אבל הטקסט עוזר לנו ממש להרגיש כאילו אנחנו שומעים משהו. אז אם יש איזשהו פיצוץ או איזה משהו מתרסק, אנחנו יכולים לכתוב בום או טרח, או אם עכשיו יש איזה שפריץ של מים, אנחנו יכולים לכתוב ספלאש, או כל מיני דברים כאלו. אתם פשוט יכולים לשחק עם עצמכם ולחשוב איך רעש נשמע, ולנסות לכתוב את זה במילים. ואת הקומיקס אנחנו ניצור ביחד, שלב אחר שלב. וגם חשוב פה, כמו שיוצרים בניין, אנחנו לא ישר מתחילים לבנות בניין, אנחנו קודם כל מתכננים אותו. גם כשאנחנו עושים קומיקס, אנחנו צריכים קודם כל לתכנן אותו. אנחנו צריכים לכתוב את הסיפור, אנחנו צריכים קודם כל לעשות סקיצה בעיפרון, ורק בסוף אנחנו מציירים את זה יפה יפה. ורגע לפני שיוצאים למסע, אני רוצה רק לתת לכם מילת עידוד קטנה, ומי שפעם ראשונה מתנסה בקומיקס, וגם אם זו לא פעם ראשונה, אני רוצה להגיד לכם שזה תמיד יכול להיות טיפה מלחיץ וקשה, כשאנחנו לא יודעים לעשות עדיין משהו ועדיין לא התאמנו בו. אז תזכור שזה בסך הכל תרגול, וזה כיף, וככל שאנחנו עושים את זה יותר פעמים, זה יותר קל ואנחנו נשתפר בזה. אוקיי, אז נראה לי שזה הכל, אפשר לצאת לדרך. מדהים. אז בואו נראה על מה הנושא שלנו היום. אז, הנושא שלנו היום הוא חברות. וזה נושא שאני בטוח שהוא קרוב ללבכם, כמו שהוא קרוב לליבי ולהרבה אנשים, כי מה יותר כיף מחברים בעולם הזה, נכון? זה היה די משעמם בעולם הזה בלי חברים. אז היום אני רוצה להראות לכם את הכוכבים של הקומיקס שלכם, ואלו הדמויות שאני המצאתי, ואתם יכולים לראות שהן דמויות קצת לא אופייניות בשביל חברים. יש לנו מצד ימין את מקס הכלב, ומצד ימין את טוני החתול. והסיפור שאנחנו הולכים לספר, הפעם אני הולך קצת לאתגר אתכם, כמו שאני אוהב לעשות, ולתת לכם גם קצת להשלים חלקים. אני כבר מראש מספר לכם על מה הסיפור שלנו. אז בסיפור שלנו מה שהולך לקרות, זה בקומיקס של ארבעה הריבועים. בריבוע הראשון אנחנו נראה כלב רודף אחרי חתול. בריבוע השני אנחנו נראה את החתול נעצר פתאום ושואל, רגע, למה אנחנו בעצם לא מסתדרים? ובריבוע השלישי הכלב יענה לו משהו, אבל פה אני לא אומר לכם מה הכלב הולך לענות, כי אני רוצה שאתם תמציאו את זה. ובריבוע הרביעי אנחנו נראה שהחתול והכלב בעצם משחקים. אז זה הסיפור שלנו, זה סיפור מאוד מאוד פשוט, וזה הכי טוב לעשות קומיק שאנחנו מתחילים מרעיון פשוט. אז בואו קודם כל נבין איך אנחנו יוצרים את הדמויות האלו שלנו, כי הדמויות האלו הם הולכים להיות הכוכבים של הסיפור הזה. אז בואו ביחד ניקח דף חדש, ואני אלמד אתכם צעד אחר צעד איך אנחנו הולכים להרכיב את הדמויות האלו. ומי שכבר היה איתנו בעבר יודע שגם כשאנחנו רואים דמויות שהן קצת נראות מורכבות, זה הרבה יותר קל לבנות אותם ממה שאנחנו חושבים, כי כל הדמויות בעצם בנויות מצורות בסיסיות. והצורות האלו הן בדרך כלל או עיגול, או איזשהו מלבן, או צינור, או פיטה קטנה, או נקניקייה קטנה שמחוברת לפיטה. וגם הדמויות האלו בסך הכל בנויות מעיגולים, ריבועים, צינורות, פיתות, נקניקיות, כדורים, כל מיני דברים כאלו שקל לבנות מהם דמויות. אז בואו נתחיל מהדמות של הכלב, ואני אראה לכם ממה הכלב הזה בעצם בנוי. אז הכלב הזה בנוי מעיגול לראש שלו, ומשני עיגולים לאוזניים. אני כבר, אנחנו נתחיל לצייר את זה ביחד, קודם כל אני רק רוצה להראות לכם ממה הוא בנוי. הוא בנוי מעין מלבן כזה, אבל מלבן טיפה מעוגל, ומצינורות לרגליים ולידיים, ומעין לחמניות כאלו לרגליים, לכפות רגליים, והכפות ידיים שלו מורכבות מפיתות קטנות כאלו, או לחמניות, כל אחד שיצר מה שיותר טעים לו, ומנקניקיות
זה גם יכולות להיות נקניקיות טבעול, אם אתם מעדיפים. ומצינור כזה לזנב. אז כמו שאתם רואים, הדבר הזה הוא בעצם מאוד מאוד פשוט. אז זה מה שאני רוצה שכרגע נעשה ביחד, ושוב אני אעבור על זה כדי שאנחנו, אף אחד לא ילך לאיבוד ונעשה את זה לפי הקצב. אנחנו מתחילים לקחת נשימה עמוקה, להחזיק את העת, ואפשר להתחיל. אז אנחנו מתחילים בלצייר את הראש שמורכב מעיגול. אנחנו עושים את זה כמובן, סליחה, אני אמרתי, התכוונתי בעיפרון. אנחנו לוקחים את העיפרון, כי זה עכשיו שלב הסקיצה. אז אנחנו לוקחים את העיפרון ומציירים את העיגול בשביל הראש, את העיגולים בשביל האוזניים. אנחנו מציירים מעין מלבן שהוא טיפה מעוגל, וצינור לרגל אחת, צינור לרגל שנייה, צינור ליד, והיד השנייה. את שתי הצינורות של הרגליים אנחנו מושיבים על לחמניות כאלו, ולידיים אנחנו מציירים שתי פיתות כאלו, ומעין נקניקיות. ומציירים את הזנב, שהוא גם מעין צינור עגול כזה. עכשיו אנחנו יכולים להיכנס טיפה לפרטים של הפנים, ואנחנו רואים שהפנים גם מורכבות מעוד עיגול לאף, ושני עיגולים לעיניים, וחצי ירח לפה. מדהים. אז זו הסקיצה שלנו, ואנחנו רואים שזה בעצם הבסיס, זו הסקיצה בעיפרון, ואנחנו רואים שזה הבסיס בעצם לדמות שלנו. ועכשיו כשיש לנו סקיצה ויש לנו בסיס, אנחנו יכולים לקחת את הציור הזה ולשפר אותו. כל אחד יכול להמציא על הבסיס הזה כל מיני דברים שהוא רוצה. ופה זה ממש החלק שלכם להשתולל ולהמציא ולהוסיף דברים. אתם יכולים לשנות דברים, אתם יכולים להחליט שיש, נגיד, לדמות הזאת כתמים, או אולי יש לה בגדים, אולי יש לה חולצה, אולי יש לה מכנס, אולי יש לה שרשרת, אולי אתם רוצים שהאף שלה יהיה יותר גדול או יותר קטן, אז אתם יכולים למחוק את האף ולצייר אף יותר קטן, או אף יותר גדול, או צורה אחרת בשביל האף. אתם יכולים לשנות את הכיוון של העיגול. אתם יכולים להחליט שאתם מוסיפים לדמות הזאת גבות. אולי יש לה גבות אבות, אולי גבות דקות. אבל אתם רואים איך הדברים הקטנים האלו, זה בעצם מה שמשנה את האפיון של הדמות שלכם. לפני כן היה לנו מעין דמות כללית כזאת, אבל הפרטים הקטנים הם מה שבעצם נותנים לדמות הזאת אופי. אז זו סקיצה של מקס, ועכשיו בואו נעבור לסקיצה של טוני החתול. ובואו שוב נבין ביחד מאיזה צורות טוני בנוי. אני כבר אגיד לכם מראש שטוני בכוונה בניתי אותו בדיוק מאותם צורות בסיסיות כמו של מקס. כי למרות שנראה שהם שונים והוא כלב והוא חתול, בסופו של דבר הם בנויים מאוד מאוד דומה. וגם אנחנו וגם הרבה מהחברים שלנו, לפעמים אנחנו נראים מאוד שונה, אבל בתכלס אנחנו מאוד דומים. כולנו רוצים לשחק, כולנו רוצים לאהוב, כולנו רוצים להרגיש טוב, וכולנו רוצים שיהיו לנו עוד חברים, וכולנו רוצים להרגיש לבד. אז בסופו של דבר, רובנו די דומים, וגם מקס וטוני די דומים. אז בואו נראה ממה טוני בנוי. אז טוני גם בנוי מעיגול לראש. הוא בנוי גם ממלבן לגוף, ומצינורות לרגליים, צינורות לידיים. אנחנו כבר נעשה את זה ביחד, אל תדאגו, אני רק מראה לכם מה זה בנוי. מפיתות,
לקפות ידיים, נקניקיות וצינור לזנב. ההבדל היחידי שיש בין מקס לטוני זה שלמקס יש אוזניים מחודדות בצורת משולש. זה ההבדל היחיד. וגם שפם. אז בואו עכשיו נתחיל, ניקח עוד פעם את העיפרון ונתחיל את שלב הסקיצה שלנו. ונתחיל לצייר את הדמות הזאת מההתחלה. אז טוני מורכב מעיגול, ממלבן, מצינורות, מלחמניות כאלו, לקפות רגליים, מפיתות לקפות ידיים, נקניקיות לאצבעות, וצינור לזנב. וכמו שאמרנו, ההבדל הוא באוזניים. ועכשיו, שיש לנו כבר את כל צורות הבסיס, אנחנו גם יכולים להיכנס לפנים של טוני. אנחנו רואים שגם טוני מורכב בסופו של דבר מעיגול חמוד כזה בשביל האף, מעיגולים לעיניים, חצי ירח כזה לפה, וגבות. ואפשר גם להוסיף לו שפה מי שרוצה. אז עכשיו, שיש לנו את השתי סקיצות האלו, אנחנו גם יכולים לראות אם יש פרטים שאנחנו רוצים להוסיף, ופה אני מזמין אתכם כאמור, כל אחד מוזמן לצייר את הדמות עם הפרטים שהוא רוצה להוסיף. אז אם אתם רוצים להוסיף לטוני חולצה, או שאתם רוצים שהוא יישאר כמו חתול רגיל בלי חולצה, זו החלטה שלכם. בואו עכשיו סתם לצורך העניין, נגיד נצייר לו גופייה. ואפשר להחליט שאנחנו גם אולי מוסיפים לו איזה כובע. אוקיי? או שאנחנו מוסיפים לו נעליים, אז יש לו פה שרוכים. אז אתם רואים, כל הדברים האלו הם ממש משנים את הדמויות שלנו. ועכשיו אני רוצה להראות לכם מה אנחנו עושים אחרי שהסקיצה שלנו מוכנה. כי זה מה שאנחנו גם נעשה כשאנחנו נתחיל לעבוד על הקומיקס בתוך הריבועים. אז אחרי שהסקיצה שלנו מוכנה בעיפרון, אנחנו יכולים לקחת את שחור ולעבור על הקווים בכיף ובנחת, כי הציור שלנו כבר מתוכנן. אז אני רוצה שעכשיו בדקות הקרובות תיקחו את הזמן, ניתן לכם בערך 5-10 דקות, ו... תתחילו לעבור על הציור הזה עם הפרטים שהחלטתם להוסיף בעת. אני תוך כדי אעבוד איתכם, ועוד מעט אני גם טיפה אצטרף אליכם, ואני אשמח אם תוכלו להראות לי למצלמה איך אתם מתקדמים. אגב, אם בא לכם גם לשנות את השמות של הדמויות, אתם יכולים. זה... כל מה שאני מראה לכם פה זה בעיקר רק שיהיה לכם איזשהו בסיס לעבוד איתו, אבל מהבסיס הזה אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. אתם יכולים להמציא שמות אחרים, אתם יכולים להמציא כל מיני פרטים או אביזרים, אתם יכולים להחליט נגיד שלכלב הזה יש שיער. ושוב, אני מזכיר לכם, אם זה, למי שזה לא יוצא בדיוק כמו שאני עושה, לא לדאוג, זה בסדר גמור. אתם גם לא צריכים לעשות בדיוק את מה שאני עושה, אתם יכולים להמציא דברים משל עצמכם. וגם אם זה מרגיש קשה, זה אפילו סימן טוב. תמיד שקשה לי, אני זוכר את החוק שאני מזכיר לעצמי, זה שאם קשה לי, זה סימן טוב, כי זה סימן שאני לומד. סימן שאני משתנה, זה סימן שאני מתפתח. וגם אתם תזכרו, אם קשה, זה בסדר גמור. אבל תמיד תזכרו שיהיה לכם כיף.
אנחנו באנו לפה בעיקר כדי לשחק וליהנות וללמוד. אין פה ציונים, אנחנו לא צריכים להצליח בזה. אנחנו באים בעיקר בשביל להתנסות וללמוד עוד דרך שבה אנחנו יכולים לבטא את עצמנו. מה אתם אומרים? אני אוסיף לו נעליים? לא, בא לי שהוא יהיה כלב. האמת שבקומיקס אני גם הולך לעשות אותו בלי בגדים, רק פה ציירתי אותו ככה לצורך הדוגמה. אוקיי, אז הנה אתם כבר יכולים לראות שאני סיימתי לעבור עם העט השחור על הציור, וככה הציור שלי נראה כשהוא בלי סקיצה. ומה שאתם יכולים לעשות, זה אחרי שהעט השחור כבר סיימתם איתו, אתם יכולים לקחת מחק ולמחוק את הקווים של העיפרון, כדי שישאר לכם ציור נקי וברור. אוקיי, אז אני בינתיים אמשיך לדמות של טוני, ותיקחו את הזמן, אני עובד טיפה מהר כדי שאני אספיק להראות לכם, אבל אתם לא צריכים למהר לשום מקום, הכל בסדר. אני עוד מעט גם אעשה הפסקה קטנה כדי לראות מה ציירתם, ובזמן הזה אתם יכולים להמשיך לצייר. אף אחד לא רודף אחרינו. אוקיי, אנחנו כבר ממש עומדים לסיים עם הבנייה של הדמויות שלנו. וגם תוך כדי אני מזמין אתכם לחשוב עם עצמכם מי אלו הדמויות האלו. מה אתם אולי יכולים להמציא עליהם? מאיפה הם? בני כמה הם? מה הם אוהבים? מה הם לא אוהבים? וזה אולי נשמע לכם טיפה מצחיק לחשוב על זה, אבל ככל שתכירו את הדמויות שלכם יותר, אז יהיה לכם יותר קל לצייר אותם בפעמים הבאות. אמנם עכשיו אנחנו רק מציירים את הקומיקס הזה פעם אחת, אבל אם תציירו דמויות הרבה פעמים, ותחזרו לעשות עליהם סיפורים וקומיקסים, אז זה ממש יעזור לכם להבין מי אלו הדמויות האלו. הם יהפכו להיות ממש, אפרופו חברות, הם יהפכו להיות מעין חברים שלכם. אז אלו הדמויות שלנו. ואני כבר רואה שאני לומד לאט לאט להכיר אותם יותר. וזה גם, אני חושב ששוב, אפרופו חברות, ככל שאנחנו מכירים יותר, אז יותר, אנחנו יותר מתחברים לאנשים. ככל שאנחנו לומדים עליהם יותר, ככל שאנחנו מגלים עליהם יותר, אני בטוח שאתם הכרתם את זה שמכירים את זה שהכרתם חבר הפעם הראשונה ולא ידעתם עליו יותר מדי, ובהתחלה הרגשתם שאתם קצת מרוחקים או לא כל כך מכירים אותו, ולאט לאט עם הזמן, למדתם עליו יותר, עליו או עליה, למדתם יותר, והכרתם יותר, והתקרבתם יותר, והתחברתם יותר, עד שנהייתם חברים. אז עכשיו אני רוצה קצת לראות אתכם, ולראות את הציורים היפים שלכם, אז אני עכשיו מסתכל למצלמה, ואני ממש ממש אשמח אם תראו לי את הציורים שלכם. וואו! יאיר, אפרים, תראו איזה מדהים. ושמואל, וארבל, ואורי. אתם גם יכולים להוסיף טקסט שלהם אם בא לכם, ואיתמר, ושחר. איזה יופי, איזה יופי. בואו נראה מי עוד כאן. מאיה מירושלים. שלום, ואייל. מי עוד איתנו? תראו לי את הציורים. אתם מוזמנים להדליק את המצלמה. כדי להראות לי את הציורים שלכם, ואייל, מאיה, את רוצה להראות לנו שוב? תקרבי קרוב. איפה את? מדהים! וואו! איזה יופי! תקשיבו, ואמא, וואו, תראו את אמא. אמא בודיאנן. מדהים, וואו, תראו, אני
ממש ממש מופתע, ויונתן. יונתן, תקרב את זה עוד קצת? כן? איזה יופי. תזיז טיפה שנראה. וגם את לב ונועם. וואו, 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 וואו. ומורגנס. איזה יופי. תקשיבו. אתם שפיצים. ממש אהבתי. אוקיי, אז בואו נמשיך. עכשיו שאנחנו מכירים את הדמויות שלנו, אנחנו יכולים להתחיל לעבוד על הסיפור שלהם. אז אני מזכיר לכם את הסיפור. מה קורה בסיפור שלנו? בסיפור שלנו, בריבוע הראשון, הכלב רודף אחרי החתול, בריבוע השני, החתול נעצר ושואל, רגע, למה אנחנו בעצם לא מסתדרים? בריבוע השלישי, הכלב עונה, ובריבוע הרביעי, הכלב והחתול משחקים. אז בואו וניקח דף חדש ונצייר את הבמה שלנו, את הריבועים שלנו, ארבעה ריבועים. ונתחיל לעבוד ריבוע ריבוע. אז אני מקווה שאתם כבר מוכנים. אני מצייר פה, אני שם פה את הדמויות שלנו כדי שאנחנו נזכור לכם לראות. שוב אני מזכיר לכם שאני הוספתי כל מיני פרטים לדמויות האלו, אבל זה לא הפרטים שאתם חייבים לצייר. זה רק מהדוגמה הקודמת. אז עכשיו אנחנו רוצים לראות איך אנחנו מציירים את הדמויות האלו כשהן רצות. כי בעצם הכלב רץ אחרי החתול, נכון? אז הוא ירוץ מימין לשמאל. אגב, בדרך כלל, זה שכחתי להגיד לכם את זה, אבל קומיקס אנחנו קוראים לפי השפה, אז אם אנחנו עושים קומיקס בעברית, בעצם אנחנו נקרא אותו מימין לשמאל, אז זה יהיה הריבוע הראשון, זה יהיה הריבוע השני, זה יהיה הריבוע השלישי וזה יהיה הריבוע הרביעי. ותמיד כשאנחנו רוצים לעשות איזושהי התקדמות, נגיד אנחנו רוצים לראות דמות הולכת, בדרך כלל אנחנו מראים אותה הולכת או רצה בכיוון של הריבועים. אז בואו נתחיל לצייר את הדמויות האלו בתנוחה של ריצה. עכשיו, אז אנחנו שוב מתחילים בסך הכל מצורות בסיס. אז אנחנו מציירים, זה מאוד עוזר לנו בעצם לשנות את הדמות ולהבין איך היא עומדת, מה היא עושה, כי אם אנחנו ישר מנסים לצייר את הדמות עם כל הפרטים שלה, נורא קל ללכת לאיבוד. אז אנחנו רוצים גם פה רק לעבוד עם השלד שלה. אז אתם רואים, אני מתחיל לצייר, אתם יכולים כבר לצייר איתי בזמן אמת. אנחנו לוקחים את העיגול, מניחים עליו את המלבן, אבל את המלבן, אנחנו הפעם טיפה מתאים ימינה, סליחה, שמאלה. ואנחנו רוצים לשלוח לידיים קדימה, אז אנחנו נצייר את שתי הצנורות האלו ככה, יוצאות מהגוף לכיוון שמאל, ורגל אחת, צינור אחת של הרגל, אנחנו נשלח קדימה, ו... רגל אחת אנחנו נכופף ונרים למעלה. אז יהיה לנו בערך משהו כזה. ויהיה לנו פה את הלחמנייה הזאת בתור כף רגל, וגם פה, ואת הפיטה לכל יד. ופה, בגלל שהדמות רצה הצידה, אז אנחנו רוצים לצייר אותה מהצד. אז אני כבר מפה, אני מסמן כבר ש... אני שם את האף שלה כבר פה. עכשיו, בוא נעשה אותו דבר עם החתול שלנו. החתול שלנו בורח. אגב, רגע, בוא נעשה לרק את הזנב גם, אז נעשה גם זנב. אותו דבר אנחנו נעשה עם דמות של החתול. אנחנו עושים עיגול ומלבן שאנחנו טיפה מזיזים אותו הצידה. ואנחנו יכולים פה טיפה לשחק עם התנוחה, שזה לא ייראה בדיוק כמו הכלב. אז אולי נעשה צינור אחד מכופף ככה, וצינור שני מכופף ככה, ובעצם הדמות היא עושה משהו כזה. אוקיי, היא רצה.
גם את הרגליים של הפה אנחנו יכולים טיפה אולי לעשות משהו שונה, אז אנחנו יכולים לכופף את הצינור של הרגל ככה, ואת הצינור של הרגל הזה ככה, ואנחנו כבר רואים שיש פה איזושהי תחושה של ריצה, נכון? ואנחנו עושים כמובן את הלחמניות, ואת הפיתות, ואת הזנב. וגם פה אנחנו מציירים את האף בצד, כי הדמות רצה הצידה. בעצם אנחנו נראה את הדמות מפרופיל, אז אנחנו נראה רק את הצד שלה. בואו נמשיך עם הסקיצה הזאת. עכשיו, אז אתם רואים שכמה זה עוזר כשאנחנו עובדים עם צורות גיאומטריות פשוטות, נכון? זה הופך את זה להרבה הרבה יותר פשוט. אז בואו ניכנס טיפה יותר לעומק עם הסקיצה ונתחיל להוסיף קצת פרטים. כל זה כמובן בעיפרון, אנחנו עדיין לא עושים ציור סופי, זה מקום שממש כיף לטעות בו, אנחנו יכולים לטעות, אנחנו יכולים למחוק, אנחנו עדיין לא עושים משהו סופי, וזה פה בגלל שזה מהצד, אנחנו רואים רק עין אחת, והדמות של הכלב, בגלל שהיא רודפת אחרי החתול, אנחנו רוצים לעשות אותה כועסת. אז אנחנו נעשה לה משהו עם הפה שנראה כך. אוקיי? ויש לנו כמובן את האליפסה הזאת, הביצה הזאת, בשביל האוזניים, בשביל האוזן. ואת השערות שלה אנחנו גם יכולים אולי להעיף אחורה. מרוב שהיא רצה מהר, זה השיער של האף אחורני. ובואו נעבור לסקיצה של החתול. אז גם פה, אולי הוא מפחד. אז אנחנו נעשה אותו עם גבה אחת כזאת שהיא דואגת. ונעשה לו גם פה דומה, כזה. וכמובן את האוזניים, שזה מעין כמו פיצות, נכון? אוקיי, אז זו הסקיצה שלנו, זו הסקיצה שיש לנו בעיפרון, ואני רוצה שגם כבר נתחיל לחשוב על הרקע. נכון, אמרנו שצריכים בקומיק שלושה דברים. דמויות, עולם, רקע, סביבה, וסיפור. אז את הסיפור כבר יש לנו, את הדמויות יש לנו. עכשיו אנחנו צריכים גם להמציא איזשהו רקע. אז אתם יכולים גם להמציא כל רקע שבא לכם. אתם יכולים להחליט שזה בבריכה. אתם יכולים להחליט שהם בפארק. אתם יכולים להחליט שהם בתוך הבית. בואו כרגע, אני הולך לצייר את הדמויות האלו בתוך בית. אולי זה כלב וחתול יש להם בעלים שאימץ אותם והם גרים בתוך בית. אז אני הולך לצייר רצפה. ואולי אני הולך לצייר אולי איזו תמונה שתלויה על הקיר כאן באיזשהו רמז. אולי איזה אגרטל עם פרחים. עכשיו, אתם יכולים גם אחר כך בבית שאתם, אולי אם אתם תרצו להוסיף צבע או לשפר את הקומיקס, אתם יכולים נגיד להוסיף כל מיני דברים. אולי הם רצו ובדרך הם שברו כל מיני דברים. אז אנחנו יכולים לראות אולי שיש פה, אולי האגרטל הזה, אולי הוא שבור. אולי רואים פה אגרטל שהוא נפל. ואנחנו יכולים לראות שהוא סדוק, ואולי נשפך ממנו מים, ויש פה את הפרחים. אולי יש פה תמונה שהם יקמו אותה, אז רואים את התמונה ככה. אוקיי, אז זו הסקיצה שלנו, ואתם יכולים, שוב, אני מזמין אתכם להמציא מה שבא לכם. אתם יכולים לשנות גם את הפרטים על הדמויות וגם את הרקע, אתם יכולים להחליט שהדבר הזה קורה בלונה פארק, או שהוא קורה ברחוב, איפה שבא לכם. ואני מזכיר לכם שהשלב השני, אנחנו בעצם לוקחים את שחור, ומתחילים לצייר את הדמויות האלו מחדש. הפעם, כשאנחנו יודעים בדיוק איפה כל דבר קורה. זה כבר לא סקיצה, זה כבר ציור גמור.
וכמו שאמרתי לכם, אני עושה את הכלב והחתול הזה, כמו כלב וחתול בערך רגילים, אז אני לא עושה להם בגדים, אבל אתם יכולים להוסיף להם בגדים. או אולי אפילו קולר. אתם יודעים, אני אצייר להם קולר לפחות, כדי שידעו שהם הם חיות של מישהו. הם, יש להם בעלים בבית הזה. ואתם גם יכולים לצייר קווי תנועה. קווי תנועה זה, כמו שדיברתי על אפקטים בהתחלה, אז יש לנו לפעמים גם קווי תנועה, שהם עוזרים לנו להדגיש איזושהי פעולה. אנחנו יכולים לעשות קווים של קווי מהירות, קווי תנועה כאלו. אנחנו גם יכולים לעשות קווים שמראים על איזשהו אפקט. למשל, אם נעשה כאן איזה דבר כזה, אז אנחנו נבין מזה שהגרטל נפל. אתם רואים? וגם אם אתם רוצים להוסיף טקסט אחר או טקסט שלא קיים, אז אתם יכולים להוסיף לדמויות האלו בועות דיבור או בועות מחשבה. למשל, אתם יכולים להחליט שהדמות הזאת של החתול, של טוני, אולי חושבת על משהו. אולי היא חושבת פה, למה הוא רודף אחריי? את זה אתם יכולים להוסיף. אוקיי, אז אני ממשיך לעשות את הציור הגמור של טוני. אתם גם יכולים, מה שנחמד אחרי שיש סקיצה, אפשר טיפה לעשות שינויים כדי להקצין. נגיד פה הפה שלה הוא פתוח מעט, ואני עכשיו החלטתי שאני רוצה לפתוח אותו עוד יותר, כדי שזה יראה יותר מוגזם. אוקיי? אז זה מה שקרה פה. והדמות הזאת היא מבוהלת, אז רואים שהגבה שלה יורדת למטה. ופה החלטנו שאנחנו טיפה משנים את התנועה שלה, את התנוחה, והידיים שלה הם בעצם לצדדים ולא קדימה כמו של הכלב. וגם הדמות הזאת היא מכווצת את האגרופים שלה. אז זה נראה משהו כזה. וכמובן הזנב. אז אתם כבר יכולים לראות שבגלל שאנחנו עובדים נורא מסודר ונורא יפה, אז אנחנו שומרים על סדר וזה ממש נותן לנו שליטה על הציור שלנו, ונורא קל לבנות ככה קומיקס. ואתם תוכלו לראות גם, אם אתם תרצו בזמן החופשי שלכם, לעבוד על איזשהו סיפור או רעיון, אתם תוכלו גם לעבוד לפי השיטה הזאת, בהתחלה לכתוב אותו בנקודות, ואז להתחיל לתכנן אותו, ואז להתחיל לחשוב על הדמויות, מאיזה צורות הן בנויות, איזה פרטים יש להם, איזה מאפיינים יש להם. אתם יכולים לכתוב בצד כל מיני רעיונות שיש לכם על הדמויות האלו, את הגיל שלהם, את השם שלהם, את התחביבים שלהם. וככה אתם יכולים ממש לבנות עולמות וסיפורים ורעיונות, ואני יכול להגיד לכם שזה משהו שאני הייתי עושה המון כשהייתי בגיל שלכם, גם היום כמבוגר אני עושה את זה, אבל כילד הייתי עושה את זה ממש כל הזמן, שהיו קוראים לי דברים מצחיקים, נגיד עם המשפחה או חברים או שכנים, הייתי עושה עליהם קומיקסים, וזה היה לי ממש ממש כיף. אני בטוח שאם אתם תעשו את זה, עכשיו שגם יש לכם את הידע הזה והכלים האלה שאני מראה לכם פה, אז יהיה לכם הרבה יותר קל להתחיל ולא סתם ללכת לאיבוד. אז אם אתם סיימתם את הריבוע הראשון,
אפשר למחוק את הסקיצה בעיפרון. בואו נעשה הפסקה קטנה, אני רוצה לראות איך אתם מתקדמים, ואז אני אמשיך לריבוע השני. מי רוצה להראות לי איפה אתם? כולם לפי הקצב? ארבל, וואו, תראו מה ארבל עשתה. ארבל גם שינתה את הרקע, היא עשתה דשא. אמא, הפתעת אותי פעם אחרונה, מה את אומרת? אולי תראי לי שוב. עוד מעט, אני רואה שאורי, וואו, גם שיניתם את הרקע, עשיתם עצים, ומה היה מירושלים. ושמואל, אני לא רואה, אתה יכול לקרב קצת יותר? קצת יש בעיה עם האור, אז אולי עוד קצת, עוד קצת? בינתיים נראה של שירה לב ציון, ואמונה, ועינת מנדלסון, ודורית. וואו, תראו מה דורית עשתה, דורית עשתה אותם כמו כלב וחתול על ארבע. וואו, והיא כבר עשתה גם את השן. מה, מתי הספקת לעשות את כל זה? דורית? תראו מה דורית עשתה, אני בשוק. זה מדהים. וואו, וואו, וואו. זה היה מדהים. אני אשמח שתראו את זה שוב שם. ויעיר ואייל. איתמר, אתה רוצה גם להראות לנו? ושחר. אגב, לפעמים אני לא יודע איך קוראים לכם, כי זה... הזום הוא על שם ההורים, אז אני לפעמים אומר את השם של ההורים, אז תדעו שאני כן מתכוון אליכם. ונועם, ויונתן, ונועה גל. מדהים, תקשיבו, אתם פשוט שפיצים, אין דברים כאלו. אוקיי, אז בואו נמשיך לריבוע השני עכשיו. אתם מוכנים? בואו נצא לדרך. אז מה שאמור לקרות בריבוע הזה, אם אתם זוכרים לפי הסיפור, זה שהחתול נעצר, והוא אומר לחתול, רגע, למה אנחנו בעצם לא מסתדרים? נכון? אז אני כרגע מעתיק רק את הדבר הזה כדי שחסוך לנו זמן. ושוב, אני מזכיר לכם את השלבים. מי שכבר ממש מיומן ויודע לצייר את הדמויות, אז הוא יכול לפעמים אפילו קצת לדלג על, על השלב של הבניית דמות ודי אפילו לרוץ על זה. אבל אני אראה לכם מה אני רוצה לעשות פה. אני רוצה שהחתול ישים יד כזאת כמו של סטופ, הוא יעשה לו ככה כזה, סטופ. ואנחנו נעשה על הפנים שלו הבאה מבולבלת כזאת, כי הוא כזה... רגע, למה אנחנו בעצם לא מסתדרים? והכלב, אני רוצה שהוא יהיה מופתע, אז הוא לא יבין, הוא רגיל תמיד לרדוף אחריו ושהחתול בורח, ופתאום החתול עוצר אותו וזה נורא מפתיע אותו, אז אנחנו נעשה לו זווית כזאת של... הוא פתאום כמו חריקת בלמים כזאת של... והראש שלו ילך טיפה אחורה, הוא נורא מופתע. אפילו אפשר קצת יותר לסובב אותו. אוקיי, אבל זה בגדול מה שהולך לקרות. אז עכשיו, אחרי שתכננתי את הסקיצה הזאת, טוב, אנחנו נוריד את זה. אחרי שתכננתי את הסקיצה הזאת, אני רוצה ששוב אני אראה לכם איך אנחנו עושים אותה. שלב אחר שלב, כדי שכולם יהיו יחד איתי ולא נלך לאיבוד. אז אני כן אבנה את זה עם הצורות כדי שנזכור. אז יש לנו את העיגול של החתול,
שהפעם הוא נמצא על מלבן שהוא ישר, ויש לנו את הצינורות לרגליים, והצינורות לידיים, ואת הפיתות, ואת המשולשים, משולשי פיצה האלו, ואת האף, עיניים והפה, ואנחנו קצת משחקים עם ההבעה של הגבות, כי הוא קצת מבולבל, ואת הזנב. מזכיר לכם שאת זה עדיין אנחנו עושים בעיפרון, ויש לנו את הדמות של הכלב, שזה בעצם עיגול, שנמצא, סליחה שנייה, הוא נמצא על מלבן, שנוטה טיפה ימינה, ואנחנו מציירים את הצינורות, הלחמניות, והפיתות. מקווה שאני לא עושה אתכם רעב מדי עם כל הדיבורים האלו על פיתות ונקניקיות. ויש לנו את האוזניים, השיער, העיניים, האף והפה. ואנחנו גם יכולים להתחיל לחשוב על הרקע שלנו. אז אולי, אם אתם רוצים לעשות בדיוק את אותו הרקע, אתם יכולים. אתם יכולים גם לעשות אולי, אתם יודעים, הם כאילו התקדמו בבית, אז אולי, אולי אנחנו רואים כבר חלקים אחרים של הבית. אולי פה אנחנו רואים איזו ספה גדולה כזאת. כי הם קטנים, אז אולי פה אנחנו רואים את הספה שלהם. ואולי פה יש איזושהי שידה, נגיד, עם מגירה. מה אתם אומרים? ופה אנחנו גם נתחיל למקם את הבועת דיבור שלנו. אוקיי, אז עכשיו הסקיצה שלנו מוכנה לגמרי, ואנחנו יכולים לקחת גם עכשיו את העט השחור ולצייר את הציור הסופי. ואני מזכיר לכם שאני גם מאוד מאוד אשמח אם אתם תשלחו לנו את הציורים הגמורים שלכם, את הקומיקסים הגמורים למייל של בית אביחי, כדי שאני אראה אותם בשיעור הבא. אל תשכחו לכתוב לי את השם שלכם על הקומיקס, או אפילו את החתימה שלכם. את המייל אפשר למצוא באתר של בית אביחי. ואני מזכיר לכם מה שהולך לקרות בסוף הקומיקס הזה, אנחנו כנראה לא נספיק לעשות את הכל ביחד, אז אתם תוכלו להמשיך את הקומיקס בבית ולסיים אותו, כי גם ככה מה שאני רציתי שאתם תעשו, זה שאתם תמציאו את מה שקורה בסוף, נכון? אני אמרתי לכם שבעצם אני נותן לכם את הבסיס של הרעיון, והכלב ירדוף אחרי החתול, החתול יעצור את הכלב, הוא יגיד לו, רגע, למה אנחנו בכלל לא מסתדרים? ואז פה זה הזמן שלכם לזרוח, חברים. זה הזמן שלכם להיות יצירתיים ולהמציא את הסוף של הסיפור, ולחשוב על התשובה שהכלב יענה לחתול. וגם אתם יכולים לבחור במה הם משחקים, אולי הם משחקים בפלייסטיישן, אולי משחקים בכדור, אולי משחקים בכדורסל, אולי בכדורגל, אולי בקלפים. זו החלטה לגמרי שלכם. אני רק אראה לכם מהר איך נראה הריבוע האחרון שלנו. אתם גם יכולים לעשות פה איזשהו אולי אפקט של סאונד, כי אמרתי לכם שהכלב הוא ממש עוצר כמו בחריקת בלמים כזאת. אז אנחנו יכולים אולי לעשות לו אבק או משהו, ואפשר גם לכתוב פה אולי סקראץ' או סקריץ' או משהו כזה נגיד. אני רק אראה לכם את הרקע. וחברים, עכשיו בגלל שאנחנו ממש 10 דקות לפני הסיום, בזמן שאני ממשיך לצייר
את שאר הסקיצות לקומיקס, אני רוצה להגיד לכם שאתם יכולים לכתוב לנו בצ'אט שאלות, או אם בא לכם להגיד משהו, אתם מוזמנים. ואני אקרא את התגובות ואענה לכם. אז בואו נראה מה כתבתם. מה כותבים בבועת דיבור? ארבל שאלה. אז בבועת דיבור הזאת כותבים, רגע, למה אנחנו בעצם לא מסתדרים? רגע, למה אנחנו בעצם לא מסתדרים? סימן שאלה. היי, אני לא יודע מתי השיעור הבא, אביחי, אתה צודק. לא אמרתי לך עדיין. השיעור הבא הוא ביום שני, באותה שעה. אנחנו נפגשים פה מדי שבוע במהלך חודש אוגוסט, כל יום שני, בשעה 5, מ-5 עד 6. אוקיי. אז בואו נסיים בינתיים, אני אסיים זריז את הסקיצה של הריבוע השלישי. ואני מזכיר לכם שאתם יכולים להמציא פה מה שבא לכם. אתם יכולים להחליט שהכלב... אני לא רוצה להגיד לכם סתם רעיונות כדי לא להגביל לכם את הדמיון, אבל הכלב אומר משהו שגורם להם בסוף לשחק ביחד, אז תחשבו על זה. תחשבו מה הכלב יכול להגיד שגם יהיה מצחיק אולי, או מפתיע, והדבר הזה משכנע אותם להיות חברים. אתם זוכרים? כי משם בכלל התחלנו. הרי הנושא שלנו, של המפגש היום, הוא חברות. ובחרנו דמויות שהן בדרך כלל אנחנו לא רואים אותן מסתדרים כל כך, ורצינו להראות איך הם נהיים חברים. בואו נראה אם יש עוד שאלות. אתה יכול להראות את הריבוע הראשון, בטח. אז שוב אני מזכיר, זה הריבוע הראשון. ובריבוע השלישי, אתם גם יכולים להחליט בריבוע השלישי, כמובן, איזה הבאות יש לדמויות שלכם. או איזה שפת גוף. וכמובן, כמובן, שאם בא לכם להשקיע, אתם גם יכולים אפילו להוסיף צבע. שזה תמיד מבורך. צבע תמיד מקפיץ לנו את הציור. אבל גם אם אתם לא רוצים להוסיף צבע, אז אתם יכולים להוסיף טיפה יותר פירוט אולי בשחור לבן, או אתם יכולים לצבוע דברים בשחור לבן. בואו נראה אם כתבתם עוד משהו. אוקיי, בואו נראה דברים שאתם הכנתם לקראת הסוף. יש לנו ממש עוד כמה דקות, אז אם אתם רוצים להראות, שירה לב ציון, ציירת ילד. איזה מקסים וצבעוני. אמא, אני חייב לראות מה עשית. אוקיי, אמא, הבטחת לי משהו בגז. אוקיי, מדהים. יואו, תראו איזה יופי. איזה מקסים. כל הכבוד, אמא, ובואו נראה את של אחרים, של ארבל. ארבל, את יכולה לקרב עוד קצת שנראה. ארבל, את חייבת לסיים אבל את הקומיקס, נכון? מבטיחה. ולשלוח לי למייל. כן? סגור. יובל, אני רוצה שכולכם תסיימו את הקומיקס, אם אתם רוצים להוסיף צבע, ובבקשה לשלוח לנו למייל, כי אני ממש רוצה להראות את זה במפגש הבא. אני רואה גם פה את של אורי. מדהים, מי עוד רוצה להראות לנו? אביחי. חברים, אם המצלמה שלכם כבויה, אתם יכולים להפעיל אותה לפחות עכשיו כדי שנראה שהכנתם. ומזכיר לכם שאתם יכולים לשלוח לנו את הקומיקסים באתר של בית אביחי.
יונתן כבר צבא, אני רואה חלק מהקומיקס. מי עוד רוצה להראות לנו? אמונה. תקשיבו, אין מצב שאתם לא מסיימים את הקומיקסים היפים האלו. פשוט עבודה מדהימה. אלה, את רוצה גם להראות? היי אלה, תקרבי את זה קצת יותר שנראה. עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. ותהפכי את הדף, נראה לי זה הפוך. אופה, איזה יופי. חברים, תראו, ורק אני שנייה אחת רוצה לעבור על הצ'אט, כי נראה לי שכתבתם עוד משהו. אוקיי, איך לשלוח את הדמות שלי? אפשר לשלוח למייל של בית אביחי. אורי כתב שהוא עושה קומיקסים בבית בזמן הבידוד. איזה דרך מעולה להעביר בה את הזמן, אז כל הכבוד. שאלו אותי באיזו אפליקציה אני מצייר, אני מצייר בתוכנת פוטושופ. חברים, אם יש לכם עוד שאלות אחרונות, עכשיו זה הזמן, אני בינתיים אנצל את זה כדי להמשיך לצבוע את הסוף של הקומיקס. כי אנחנו ממש בעוד דקה מסיימים את השידור. ושוב אני מזכיר לכם שאנחנו נפגשים כאן בשבוע הבא במסגרת הסדנאות של בית אביחי בימי שני בשעה 5, וגם בשיעור הבא אנחנו נלמד עוד קצת איך לעשות קומיקסים ואיך לצייר דמויות ואיך להמציא סיפורים ואיך לחשוב על רעיונות. אוקיי, אז תודה רבה לכולכם שהייתם איתנו. אני מזכיר לכם שאני הייתי נדב, ואתם יכולים להירשם לניוזלטר שלנו של בית אביחי ולהיכנס לאתר ולקבל עדכונים. תודה רבה לכולכם, אתם מקסימים, ואל תשכחו לשלוח לנו את הקומיקסים. תודה רבה, להתראות, מקווה שנהנתם.